שלום חריפים, מה קורה? מה נשמע? אז תירשמו לערוץ זוכרים, אמרתי את זה גם מהסרטון הבא. אנחנו רוצים להעלות את הסרטון שעשיתי לכם. אז יש שם, אבל אנחנו עוד לא עלינו אותו. עוד מעט נעלה אותו. תגיד איך קוראים לך? לי קוראים רוי. אתם יודעים שלא כולם רואים את האיפור שלנו, אז נראה לכם, הנה תראו. של רוי זה שני מגנים דוד, ושלי זה פה פרח, ופה מגן דוד. הבנתם, אני קודם ביקשתי שיעשו לי מגן דוד, אז כולם אמרו מגן דוד, מגן דוד, מגן דוד. אבל זה לא נורא, כי עכשיו אנחנו אומרים לכם, אתם רוצים לראות את הכלבה שלנו? אי אפשר, כי היא אצל חבר של אמא שלנו. והיא תכף תבוא. בל? היא ממש עונה תבוא. עוד איזה חצי שעה, נכון? נכון, אבל לא נורא, כי אני פה עם רוי. היום אנחנו ולה קוראים מאי. כולם יודעים שרק עומר מחזיק את הטלפון, ואתם יודעים שזה אח שלי. חברים, אתם רואים? זה חליפה של כדורגל, אני לא יודע איך קוראים לקבוצה, אבל זה חליפה של השחקן קוראים לו קריסטיאנו רונלדו. אתם יודעים שבאמת... וגם יש לי מכנסיים. כן, שזה, תנחשו מי זה הביא לנו בסרטון הבא. שאנחנו נעשה את החולצה הזאת. בסרטון הבא תנחשו. אתם רוצים? אז יאללה, תראו את התרגילים שלו. מוכן? כן. אז מוכנים? עוד לא תתחיל? שנייה, אני בודקת איפה לשים את זה, כי אין לי עוד מקום. ואז אני אצלם אותך. אני לוקחת את הכיסא הזה, אם אתם רוצים לראות את הבית שלנו, כדור של פריז סן ג'רמן. ואימא שלי קנתה את זה, ואנחנו מתחילים. מה תצלמי אותי? רוי, שנייה. רואים אותי? שנייה, רוי, אני בודקת איפה לשים פה. רוי, אתה מוכן? כן. מה תצלמי אותי? הנה, רוי. אבל תראו את הכדור. שנייה, אי אפשר רוי? לא נורא. הנה, רואים את הכדור קצת. בטלוויזיה נראו קצת את הכדור. רואים? יש לו כדור. אתם יודעים איזה טוב. גם אני טובה. RLG. איזה אני אעשה מסירה. ככה מספרות. ואתם תיתנו, אני תבדוק אם אתם נותנים לייק לסרטון הזה, ותיתנו לייק. אין עוד משהו להגיד, תיתנו לייק. ראיתם איך עשיתי תרגילים? כן, אני גם יודעת לעשות תרגילים. בסרטון הבא נראה אותה ואני אשים פה. טוב, ביי. ביי. נעלה את הסרטון. אנחנו בטוח נעלה עכשיו את הסרטון. אם אתה צריך. תלחצי על הכפתור פה.